פרק י"א. פתח לבנון דלתך, ותאכל אש בארזיך. הלל בראש כנף על ארז, אשר אדירים שודדו, הלילו אלוני בשן, כי ירד יער הבציר. כל יללת הרועים, כי שודדה עד דרתם, כל שאגת כפירים, כי שודד גאון הירדן. כה אמר אדוני אלוהי, ראה את צאן ההרגה, אשר קוניהן יהרגון ולא יאשמו, ומוכריהן יאמר, ברוך אדוני ואעשיר, ורועיהם לא יחמול עליהן. כי לא אחמול עוד על יושבי הארץ, נאום אדוני, והנה אנוכי ממציא את האדם, איש ביד רעהו וביד מלכו, וכתתו את הארץ ולא אציל מידם. וארעה צאן ההרגה, לכן עניי הצאן, ואקח לי שני מקלות. לאחד קראתי נועם, ולאחד קראתי חובלים, וארעה את הצאן. ואכחיד את שלושת הרועים בירח אחד, ותקצר נפשי בהם, וגם נפשם בחלבי, ואומר, לא ארעה אתכם. המתה תמות, והנכחדת תכחד, והנשארות תאכלנה אישה את בשר רעותה. ואקח את מקלי את נועם, ואגדע אותו, להפר את בריתי אשר קראתי את כל העמים. ותופר ביום ההוא, וידעו כן עניי הצאן השומרים אותי, כי דבר אדוני הוא. ואומר עליהם, אם טוב בעיניכם, הבו שכרי, ואם לא, חדלו. וישקלו את שכרי 30 כסף. ויאמר אדוני אלי, השליחהו אל היוצר, עדר היקר אשר יקרתי מעליהם. ואקחה 30 הכסף, ואשליך אותו בית אדוני אל היוצר. ואגדע את מקלי השני את החובלים, להפר את האחווה בין יהודה ובין ישראל. ויאמר אדוני אלי, עוד קח לך כלי רועה אווילי, כי הנה אנוכי מקים רועה בארץ, הנכחדות לא יפקוד, הנער לא יבקש, והנשברת לא ירפא, הנצבה לא יכלכל, ובשר הבריאה יאכל ופרסיהן יפרק. הוי רועי האליל, עוזבי הצאן, חרב על זרועו ועל עין ימינו. זרועו יבוש תיבש, ועין ימינו כהו תכהה.